אני התחלתי אברהם מיכאל, פליט מאריתריה. ברחתי מאריתריה ב-2011. אחרי שהייתי בצבא 15 שנים. אני כמו הרבה אריתריים שברחו ממדינה שלי, גם אני ברחתי. לא קיפשתי חיים טובים יותר. קיפשתי חיים. ברחתי, לא היה לי ברירה. אני אוהב, מתגעגע למדינה שלי, לאמא שלי, לילדים שלי, שאותם לא ראיתי 80 שנה. אני קצת, אני מקווה שתבינו את העברית שלי. תודה. אני ברחתי ממדינה שלי, נשלטת עדיין מדיקטטור, אכזריות, אף אחד, עם שלי, לעבדים, אכזרי הפך לעם שלי, לעבדים. לאנשים מפחדים לדבר בחופשיות, מפחדים בקהילה, בכלל לחשוב. יש ישראלים שאומרים לי שלא נשארת ללחם על המדינה שלך. אני חושב, לא יודעים כמה נלחמנו על המדינה שלנו. אבל דיקטטור שלנו, איסיאס אפורקי, מקפל עזרה מכמה מדינות בעולם, כולל ממדינת ישראל. אני כאן פליט. ברחתי, לא קיפשתי מדינה אחרת, ברחתי. פליטים בישראל לא כאן קיפשו מדינה אחרת. יש לנו את המדינה שלנו. אנחנו רוצים לחזור עליה. אנחנו לא פיתרנו עליה תקווה לחזור לאריתריה. אני מאמין שיום אחד לחזור הביתה. אני מקווה אז נצליח מדינה דמוקרטיה עם זכויות אדם לכולם. לא בחרתי להיות פליט. אף אחד לא בוחר גם להיות פליט. פליט הרבה פעמים הוא אדם ללא זכויות. זה בישראל. אדם לא לחיות שבישראל. לצערי אין לנו זכויות. קשר ממשלה שלחום. רוצה לשלוח אותנו לכלא למדבר. בקשר במדינה רוצה לגרש אותנו. החליטה למדינה אחרת, מדינה לא שלנו. אנחנו מודיעים למדינת ישראל שנותנת לנו לחיות כאן, אבל חייבת לנו זכויות בסיסיות, כאילו זכויות בסיסית. אני רק צהל אדם. אני יודע שיש לי מאות ישראלים מבקשים לעזור לקהילה פליטים. גם אנחנו פליטים עושים הרבה מאוד מאמצים לעזור לקהילה שלנו. אני מאמין שאחד יום נוכל לשנות את המצב בישראל. נוכל לסייע למדינות ישראל להעניק לפליטים מעמד ראוי. אני גם מאמין שהקהילה שלנו תחזור יום אחד מדינה אריתריה. נמשיך לבנות את החיים, נעצור כאן בינינו בין ישראל, אלים אריתריים בסודנים. אני מאמין שישראל תדע לפעול לפליטים נמצאים בה, כבר מכירה אותנו. היא עדיין, אנחנו כאן רק עד שנחזור הביתה. תודה רבה, חג שמח. משם